שלום לכם. ברוכים הבאים לפרק השלישי של קורס תקשורת המדע. אני רוצה לחלוק איתכם את האני מאמין שלי. למה אני חושבת שחוקרים וגם מורי מדעים צריכים ללמוד להנגיש מדע דרך התקשורת. בישראל השמעת טענות נגד התקשורת היא ענף ספורט פופולרי. לכן שיחה סטנדרטית בין מדענים על מדע בתקשורת כוללת תלונות על עצלותם ובורותם של הכתבים ושל האורחים, וכמובן גם של הציבור הצורך אותם והמורים שלימדו את הציבור הזה. מובן שלכתבים ולחוסר ההכשרה שלהם במדע, לסדרי העדיפויות של האורחים והעמדות שלהם כלפי מדע, לתרבות הרייטינג, למצבה העגום של מערכת החינוך, לכל אלה יש חלק במצב. מה שמפליא הוא שלדעת הדוברים יש שחקן אחד במערכת שאין לו שום חלק באשמה, והוא כמובן הקהילה המדעית עצמה. בשיחותיי הרבות עם חוקרים שמעתי פעם אחר פעם את אותו הטיעון. כל עוד התקשורת מתנהלת כך, אנחנו מסרבים לקחת חלק במשחק. אם תשנה התקשורת את דרכיה, נשקול בחיוב להעניק לה ראיון בעתיד. למה הדבר דומה? לכך שנבחרת ישראל תתנה את השתתפותה במונדיאל בצביעת הדשא בכחול לבן. כנראה שיסתדרו בלעדינו. הנוכחות של מדע בשיח הציבורי הוא לא מתנה שאנשי המדע הנדיבים מעניקים לאזרחים הבורים, אלא צורך חיוני בראש ובראשונה לאקדמיה עצמה. הציבור יכול להסתדר היטב בלי לדעת איך קובעים מבנה מרחבי תלת-ממדי של חלבון. אבל לאקדמיה יהיה קשה מאוד לתפקד בסביבה ציבורית המתנגדת לרכישת מכשיר תהודה מגנטית בעלות של מיליונים. ניסויים בבעלי חיים יהיו קשים יותר לעיכול לציבור שלא נחשף לתוצאות המחקר הרפואי. לבד מהצרכים המעשיים, כספי המיסים מממנים חלק ניכר מתקציבי האוניברסיטאות, כך שממילא חלה חובה מוסרית על אנשי המדע להחזיר לפחות חלק מהידע שהם רכשו לציבור הרחב ששילם בעבורו. אז מה צריך לעשות? ללמוד את כללי המשחק התקשורתי, לרדת מהגדר ולהתחיל להתמסר. לשנות את נימת הזלזול שמתלווה לכל התייחסות לייצוג המדע בתקשורת ההמונים. סיינטיפיק אידיוט הוא לא שם גנאי. הוא המקום שבו אנשים מן היישוב יכולים לקרוא אם ייתנו להם הזדמנות, ואם הם ירצו, על חידושי המדע מן הארץ ומן העולם. לזנוח את הרעיון שלמי שחוקר מלפפונים אסור לדבר על קישואים. הידע שיש לחוקר מלפפונים, יש בו די ויותר כדי לתת לעיתונאי את שתי השורות להן הוא זקוק, אין צורך להפנות אותו לגורם שלישי שמצוי כרגע בשבתון. להפנים את הרעיון שתאריכי היעד שעימה מתמודדת התקשורת הם מחר ועוד שעה ולא סוף סמסטר אביב. להבין שהעיתונות לא עוסקת לרוב בחלבונים תוך ממברנליים, אלא בשוחד שקיבלו אישי ציבור, ולכן הנורמות שלה מתאימות לתפקידים שהיא צריכה למלא. היא לא תשתנה לכבודנו, גם במחיר טעויות מבריחות ואי דיוקים. זה מה שיש, ועם זה ננצח. איך ננצח? קודם כל יש להכיר שהתקשורת היא לא האויב, אלא כלי שאפשר להשתמש בו כדי להעביר את המסרים שלנו לציבור. בפרק הזה נלמד איך להפוך מדע לחדשות, מה מחפשים כתבים בסיפור, ואיך הופך מאמר בכתב עת מדעי לידיעה בעיתון.